אוקיי, okay, בתחילת הפרק השביעי בסוטה, יש משנה אילו נאמרים בכל לשון, פרשת סוטה ועידוי מעשר, קריאת שמע, תפילה, ברכת המזון, שבועות העדות, שבועת הפיקדון, ואילו נאמרים בלשון הקודש, מקרא ביכורים, החליצה, ברכות וקולות, ברכות כהנים, ברכת כהן גדול, פרשת המלך, פרשת הגלעופה, ומשוח מלחמה בשעה שמדבר על העם. אז המשנה מבחינה בין דברים שנאמרים בכל לשון, לבין דברים שצריכים לומר דווקא בכתבי הקודש, לפני שאנחנו ניגע בעצם בחלוקה שמופיע במשנה, אנחנו נעסוק באחד מהמרכיבים ברשימה של דברים שנאמרים בכל לשון, וזה קריאת שמע, שיש בזה מחלוקת בין התנאים. בדף ל"מ ב' ובאל"ף, וכן בברכות, מופיע מחלוקת בין רבי לבין חכמים. תן רבנן, קריאת שמע ככתבה. צריכים לומר קריאת שמע בלשון הכורש ככתבה, כמו שזה כתוב בתורה. דברי רבי, חכמים אומרים בכל לשון. אז יש מחלוקת בין רב ובין חכמים אם קריאת שמע זה בכל לשון או דווקא בלשון הקודש כאשר המשנה בסוטה זה לפי חכמים שקריאת שמע בכל לשון. מי טיימא דה רבי? אמר קרא והיו בהווייתן יהיו. כן כתוב והיו דברים אלה בהווייתן יהיו. רבנן אמר קרא שמע בכל לשון שאתה שומע. שמע ישראל בכל לשון שאתה שומע בא כדי לרבות שגם כן אפשר לומר קריאת שמע בכל לשון. רבי נמי הכתיב שמע, ההוא מבא אלי להשמיע לאוזנך מה שאתה מוציא מפיך. שמשמע אנחנו לא לומדים בכל לשון שאתה שומע, אלא להשמיע לאוזנך. אתה צריך לומר מספיק בקול כדי שתוכל לשמוע. רבי נס אבילה, כמאן דאמר הכל התשמע ולא השמיע לאוזנו, יצא שבקריאה שלמה באמת לא צריך להשמיע לאוזנו, לכן המילה, התיבה, שמע, באה כדי ללמד בכל לשון. למה כסב הרבי, כל התורה בכל לשון נאמרה. האם אפשר לדייק שהרבי סובר שכל התורה כולה בכל לשון נאמרה ולא רק בלשון הקודש? דיסא כדאיתך בלשון הקודש נאמרה ויהיו דכתב רחמנא למה לי. למה צריכים פסוק מיוחד כדי ללמד שצריכים לומר את זה בלשון הקודש? הרי כל התורה כולה נאמרה רק בלשון הקודש לא צריכים שום מקור. אלא שלפי רבי כל התורה בכל לשון נאמרה ולכן צריכים והיו כדי לצמצם דווקא לככתבה איך שזה נכתב אצלנו בסעיפי תורה. Mm -hmm. uh, ואז הגמרא עונה לא לא, אולי צריכים פסוק בגלל שכתוב שמע והיה אפשר אולי לדייק בכל לשון שאתה שומע, ולכן רבי היה צריך את, ה, את הדרשה והיו. ואחר כך ממשיכה הגמרא, למה כסבי רבנן כל כולה בלשון הקודש נאמרה שרבנאנס אומרים שכל התורה כולה נאמרה דווקא ללשון הקודש, ולכן צריכים את הריבוי של שמע כדי לרבות שער לשון. (אומר כדאיתך בכל לשון שמע דקת רחמנא למה לי? איזצריך משום דכתיב והיו. אז הגמרא דוחה לשני הכיוונים. אבל יש כאן מחלוקת מעניינת בין שמופיעה בגמרא, האם כל התורה כולה בכל לשון נאמרה, או האם כל התורה כולה דווקא ללשון הקודש נאמרה. עכשיו הגמרא בשבת בדף פח אמר רבי יוחנן כל דיבור ודיבור שיצא מפי הגבורה נחלק לשבעים לשונות. <coughs> כאשר מדובר על סרט הדיברות אז כל דיבור ודיבור באמת uh, התחלק לשבעים לשון ויש כאן איזשהו uh, ביטוי למימד האוניברסלי של התורה שהתורה זה גם לעם ישראל וחלק מהברית, אבל יש גם כן איזשהו מסר לכל העולם כולו, וכל דיבור ודיבור נחלק לשווים לשון. Uh, ולכאורה זה מה שעומד, הרעיון הזה זה מה שעומד גם מאחורי השיטה שכל התורה כולה בכל לשון נאמרה. Uh, לעומת זאת, השיטה שסוברת, שנאמרה בלבשון הקודש, אז התורה היא בעצם ניתנה לעם ישראל וחלק מהברית, והמימד האוניברסלי אולי פחות מודגש. Uh, אלה שצריכים להודות, שגם לפי מי שסובר שבלעדת הכורש נאמרה, כאשר באו לארץ ישראל ויש את האבנים וסרתם בסיד ואז כותבים את התורה בעיר היטב, המשנה בסוטה דורשת בעיר היטב בשבעים לשון. שבכל זאת המימד הזה האוניברסלי שהתורה היא בעצם מסר לאנושות uh, כולה, uh, הרעיון הזה מובא על ידי ביטוי על ידי אותם אבנים וסרתם בסיד וצריכים לתגר בער היטב לשווים לשון. ואם כן, יש כאן בפנינו מחלוקת, uh, לכאורה בגמרא, שתי עמדות, האם כל התורה כולה בכל לשון נאמרה, או כל התורה כולה בלשון הקודש נאמרה. וכמו שאמרתי, לכאורה מדובר על השאלה האם התורה בעצם נאמרה גם כן לכלל האנושות, או האם היא נאמרה בעיקר ספציפית לעם ישראל. Uh, בשוט ציצל יזר, הוא מביא אולי הבנה אחרת בשיטה שסובר בכל לשון נאמרה, uh, הוא מביא את זה בשם ספר טיב גיטין, uh, וזה לשונו, וידוע שהסנהדרין שהיו יודעים בשבעים לשון, שלא היה עניין בדרך לימוד ובילוי זמן, זה לא שהלכו ולמדו שבעים לשונות. כי אם לפי שהיו יודעים כל התורה כולה, וכוח התורה ושמותי הקדושים השיגו בחכמתם להגיע בשבעים לשון. זאת אומרת השבעים לשון בעצם זה טמון, חכמת שבעים לשון טמון בתוך התורה עצמה. לכן כאשר למדו וחקרו והבינו את התורה, ממילא זה הביא אותם להבנה גם כן להבנת שבעים לשון. שאחיזת השבעים לשון הם בכללות התורה. וכמו שכתב בסוטה שתורה בכל לשון נאמרה. זאת אומרת הרעיון של שבעים לשון זה לא בגלל שהתורה אמורה להיות Uh, נאמרת לכל העולם, אלא בגלל שבתוך התורה עצמה, בעצם שבעים לשון, הם, הם נגזרים מהתורה עצמה. הרי כולם היו לשון אחת, שפה אחת ודברים אחדים, ואחר כך בבבל הקב"ה uh, uh, בעצם גרם שהם יפרדו על פי שבעים לשון, ואחר כך נאמר, ועל זה נאמר, אז יהפוך אל עמים סבבה ברורה יחד, שלעתיד לבוא, בעצם יחזרו ללשון הקודש, אז יכירו וידעו שכל השבעים לשון, אשר בימי דור ההפגה, בלל השם את שפתם, מקור אחד לכולם. והוא שפה אחת ודברים אחדים שהוא לשון הקודש עד כאן לשונו והדברים נפלאים. זאת אומרת השבעי לשון לא נובע בגלל שזה מסר לכלל האנושות כדי שכל העולם, העולם יכול להבין את התורה אלא בגלל ששבעי לשון כולל את השלמות של התורה שמתוך התורה עצמה בעצם יש את השלמות ואת הרב גוניות שאחר כך בא לידי ביטוי על ידי שבעים העמים ושבעים הלשונות. אבל המקור בעצם זה מקור התורה, זה הסתכלות אחרת על העניין של בכל לשון נאמר. על כל פנים, אחרי ההקדמה הזאת, יש... צריכים להבין שאם כן, מה המחלוקת אצלנו? אז הרשב"א מסביר שיש כמה דעות איך להבין, uh, כל תורה בלש... בלשון הקודש נאמרה או בלשון לשון נאמר, uh, בכל אופן ה... הרשב"ש הבין שמדובר על נתינת התורה, האם התורה נת... ניתנה רק בלשון הקודש או האם היא נתנה בעיקר בלשון הקודש אבל גם כן זה מתפרש לשווים לשון, אז המחלוקת אצלנו זה אותם דברים שכתוב במשנה, מה צריכים להוכיח, האם צריכים להוכיח Uh, לצמצם, התורה ניתנה בכל לשון, אבל אלו יש מקום מיוחד שזה דווקא בלשון הקודש. או האם התורה ניתנה רק בלשון הקודש ואז צריכים ריבוי, שאלו אפשר לומר בכל לשון. אבל מדובר בעצם על איך, uh, מה, מה קרה בכל התורה כולה. כך מסביר הרשב"א. Uh, אחרי ההקדמה הזאת יש גם כן הבחנה אחרת שהיא מאוד מאוד חשובה ב, ב, בענייננו, וזה הסוגיה בברכות דף ט"ו. Uh, אם דיברנו קודם על הכור הקפיאצ' והצריך להשמיע לו אוזנו, הכור שאשמה ולא השמיע לו אוזנו יצא, רבי יוסי אומר לא יצא, זה מחלוקת בין התנאים אם יצא או לא יצא. מה הייתה מדי רבי יוסי שהוא לא יצא? תכתיב שמע השמיע לו לא אוזנך מה שאתה מוצא מפיך. אז הוא מביא את הפסוק של שמע, ותנא כמה סבא שמע בכל לשון שאתה שומע. רבי יוסי כן? כן? לא רוצים mm -hmm. לומר שרבי יוסי סובר כמו רבי, שצריכים לומר דווקא בלשון הקודש. אלא גם רבי יוסי אפשר לומר בכל לשון. ובכל זאת הוא דורש שמע להשביע לאוזנך. אז מסביר הרשב"א גורס שרבי יוסי ממילא שמעת מינה. זה הגרסה של הרשב"א. והרשב"א מסביר למה ממילא שמעת מינה? בגלל שאם אנחנו מדברים על בכל לשון או בלשון הקודש, אז אנחנו מדברים על מנוחים של לשון. אם מדובר בלשון של לשון זה דיבור. דיבור, כל הרעיון של דיבור, כאשר אנשים חושבים, חושבים זה חשיבה, זה סובייקטיבית, זה לא במטבע לשון, זה הרהורים. כל הרעיון של דיבור זה כאשר אני צריך לתקשר עם הזולת. ואז אנחנו צריכים בעצם להמציא מילים שאני יכול לומר ואתה יכול להבין. כן? אבל, אבל הרהורים זה משהו סובייקטיבי שלא נתפס בכלל בלשון. זה רעיונות, זה, זה הרהורים, זה מחשבות. אם אנחנו השמה, אם אנחנו עוסקים במחשבות שאדם צריך לחשוב ולכוון לקבל עומק שמיים, אז אנחנו לא עוסקים בלשון, לא בלשון הקודש ולא בכל לשון. אם אנחנו מדברים על דיבור שהחיוב הוא לדבר ולא רק לחשוב אלא לדבר, אז אם לא אתה צריך לדבר אתה צריך להשמיע גם כן על לא זנחה, זה, זה בעצם הרעיון של דיבור, להשמיע ואז אתה צריך גם כן לשמוע. אז אומר הרשב"א תרתי שמע מינה אם אנחנו עוסקים בדיבור שבכל לשון נאמרה, זאת אומרת, זה עדיין דיבור, זה לא מחשבות, אז אתה צריך להשמיע לאוזנך. ואז הם עושים, מה חושבים חכמים, שלא צריכים להשמיע לאוזנם? האם הם חושבים שזה רק הרהורים? או האם חושבים שצריכים לדבר אל הלב? אתה חייב עדיין לדבר בכל לשון, זה עדיין במטבע לשון, ובכל זאת את לא צריך להשמיע לאוזנך. עכשיו, מה שאומר מאחורי זה, זה אולי שתי תפיסות בנוגע לרעיון של הדיבור. האם הדיבור הוא אמור להיות ביטוי של מחשבות והרעורים, אבל ברגע שזה בא לידי ביטוי זה הרבה יותר רציני, uh, ואני אצטט את הרב uh, סלווייצ'יק בעל התשובה uh, שכותב, כל אמוציה, כל תחושה, רעיון והרהור, מתבהרים לאדם ונתפסים על ידו לאחר שהצליח לבטם במשפטים בעלי מבנה הגיוני ודקדוקי. כל כמה שאדם מתהלך ברעיונות סתומים, ויהיו שגיאים ושגיאים כאשר יהיו, כל זמן שלא הוציאה מן הנסתר אל הנגלה, הם אחרים שונים ונעלמים. הרהור תשובה מבלי שיבוא לכלל ביטוי שפה, הוא נטול כל ערך. זאת אומרת, גם כאשר אנחנו מדברים על אהורים, אהורים לא מחייבים. ברגע שאתה מבטא את האהור, במטבע לשון, זה מח, מחייב הרבה יותר. ברגע שאתה מוציא את, ה, את הרעיונות מהכוח אל הפועל, ברגע שאתה מבטא אותם, מגבש אותם במילים, זה מחייב הרבה יותר. אנחנו חושבים הרבה דברים. אבל כדי לחייב הבידוי צריך עוד נאמרת. למה נאמרת לא מצד תקשורת, לתקשר עם הזולת? אלא כדי לחייב אותי הרבה יותר. דברים שבלב אינם דברים. צריכים לומר אותם, לא שיהיו סתם העורים, מחשבות, אלא לומר אותם, גם אם אני רק אומר אותם לעצמי. גם אני לא צריך להשמיע על אוזני, צריכים עדיין לומר אותם. ואם כן, יש כאן שתי תפיסות לגבי אותם דברים שאתם אומרים בכל לשון, האם אנחנו עוסקים בעצם ברעיונות, במחשבות, בכוונות, שצריכים לגבש אותם כדי לחייב יותר, או האם אנחנו עוסקים בסוג מסוים של תקשורת. ויש דברים ברשימה שברור שזה תקשורת, כמו כאשר משווים את הסוטה, אז מדובר על דיבור, ולכן ודאי ש... צריכים, הסוטה צריכה להבין מה שנאמר, זה עניין של תקשורת, לכן זה חייב להיות דווקא בלשון שהיא מבינה, שהיא מכרת. אבל כאשר מדובר על שמה, אז שמה יכול להיות, uh, זה, אולי זה לא תקשורת, אולי או וידוי מעשות. וידוי מעשות זה כמו וידוי, אדם בעצם אומר וידוי, ומדובר בעצם על מה הוא חושב, מה הוא מכוון, והוא צריך לומר אותם, לא רק לחשוב אותם. אוקיי, okay. uh, ועכשיו אנחנו uh, עוברים, Uh, לאלו שמראים דווקא בלשון הקודש uh, והרשימה uh, באופן כללי מדובר, מדובר על uh, דברים שהם סוכים לכן אם אנחנו עוסקים בדברים שונים בכל לשון אז זה מתחיל מאדם עצמו והאדם עצמו אומר את הדברים שהוא חושב שהוא רוצה להעביר הוא צריך להבין אבל אם אנחנו עוסקים בדברים שצריכים לומר בלשון הקודש, גם אם הוא לא מבין אותם, אז העיקר הוא לא האדם, העיקר זה המילים. <אח> ובאופן כללי מדובר על דברים שכולם פסוקים, והחשיבות הוא בעצם לומר את הפסוקים של התורה, את הפרשיות של התורה, וזה חלק ממשהו טקסי, אולי כמו מקרא ביקורים, אולי כמו בעגל ערופה, לכן צריכים לומר את הפסוקים. אבל יש יוצאי דופן אחד, וזה הברכות של הכהן גדול אחרי עבוד עם הכיפורים, שלפי רוב הראשונים לא מדובר רק על קריאת התורה, אלא אולי על הברכות ואולי רק על הברכות. וזה לא חלק מפסוקים התורה ואין לזה שום מקור. ולכן זה קצת מפתיע שגם בזה צריך לומר אותם דווקא בשנה הקודש. ונראה לי שאולי יש רעיון אחר כאשר מדובר על דיבור, וזה מה שאני קורא דיבור של התורה. Uh, יש כמה וכמה סוגיות, uh, לדוגמה, לא דיברה תורה אלא כנגי ו, um, יש הרע, דיברה כתוב בהווה, יש, לא דיברה תורה אלא בלשון בני אדם, שבכולם הרעיון זה רעיון שהדיבור של התורה זה רעיון שהתורה בעצם זה שייך למרים, לשמי מרום. זה כל הסוגיה בפ"ח בשבת, שמלאכי יושב אותם, מה, מה פתאום אתם נותנים את התורה לבני אדם? שהתורה בעצם זה, לפי הרמב״ם בהקדמתו לתורה, זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, זה, הוא פנה ליראו, זה לא שייך לעולם האנושי. וכדי לשייך את האותורה לעולם אנושי, זה צר, צריך לעבור, להתלבש במילים שהאוזן של האדם יכול לקלוק. ולכן הדיבור של התורה זה התקשורת, אבל לא תקשורת מאדם, מהרהורי האדם לאדם אחר, אלא תקשורת מהאינסוף, מהקדוש ברוך הוא, אל האדם. עכשיו זה כיוון אחר לחלוטין, שהדיבור של התורה שכנגד יצרה, שעוש... שמתייחס ל... ל... לעולמו, למצבו האנושי, בהווה, בלשון בני אדם, הדיבור בעצם משקף את הרעיון שלא נתנה תורה למלאכי השערי, אלא לבני אדם, לכן זה צריך בעצם להתגבש על ידי מילים, על ידי דיבור. והרעיון הזה של דיבור של התורה בעצם מתייחס ל... למעבר של התורה מעולמות עליונים משמי מרום לתוך המגרש של בני אדם. ולכן כאשר מדובר על לומד דברים בלשון הקודש, בעצם משחזרים וחוזרים לנקודה הזאת שבו התורה בעצם מתקבלת על ידי בני אדם. ואם כן, כאשר אנחנו עוסקים באותן פרשיות, זה לא רק פרשיות שאתה אומר את לשון התורה, לדוגמה, כאשר מדובר ברכת כהנים, אחד מהרעיונות שמי מברך ‫האם הכהן מברך? ‫או, ושמתם שבע בני ישראל ואני אברכים. ‫כל העיריון שלוש הקודש זה כדי לבטא שהקדוש ברוך הוא זה שמברך את עם ישראל ולא הכהן. ‫ולכן זה חייב להיות פלושן הקודש ‫כדי בעצם לחזור לדיבור של התורה ‫שבו הקדוש ברוך הוא בעצם מתקשר ‫עם העולם. לכן זה חוזר לשון הקודש. ולכן מה שאני רוצה לטעון, שהברכות של הכהן גדול, אחרי יום שלם שלפני השם תתארו, ואחרי שהכהן גדול נכנסנו לפני הפנים, מי מכפר על בני ישראל, אז בעצם הברכות שהוא מברך את עם ישראל, בעצם זה לקחת, זה הקדוש ברוך הוא בעצם מברך באמצעות הכהן גדול, ומצאתי במי שהוא מסביר שלמה הברכות נאמרו דווקא בלשון הקודש, והכל בלשון הקודש כדין ברכת כהנים. Uh, לסיום אני רוצה בעצם רק לחזור קצת, אנחנו, הרי מדובר על מסכת סוטה, אז כאשר מדובר על מסכת סוטה, אז אמנם השוואה של הסוטה זה uh, בכל לשון, בגלל שזה תקשורת, של הכהן עם עשותה, ומצד שני, גם כן המגילה שכותבים, זה צריך להיות דווקא בלשון הקודש. אז יש בעצם את הכפילות שמצד אחד, מצד התקשורת לעשותה זה דווקא בלשון שהיא מכרת, אבל כמו שכותב הרמב״ם, ואחר כך מביא מגילה של אור, וכותב עליה בלשון הקודש, את, אותם, את, את אותה שבועה שמשביעים את, את הסוטה שאמרנו לה בלשון שהיא מכרת ועכשיו כותבים את זה בלשון הקודש. בגלל שכאשר מדובר על הסוטה לא מדובר רק על תקשורת עם הסוטה אלא גם כן הקדוש ברוך הוא מאוד נוכח והקדוש ברוך הוא בעצם נכנס לתוך כל התספוכה הזאת של הסוטה ומוכן בעצם ששמו יימחק כדי לעשות שלום בין איש לאשתו או כדי לברר את האמת אם אמת היה דבר. לכן בעצם הקדוש ברוך הוא נכנס, וזה הביטוי דווקא של מגילה שכתובה בלשון הקודש, שזה בעצם מה שהם מוחקים על המאמרים ומשקים את הסוטה.